שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, מה צריך לעשות אדם שחווה ייאוש? ייאוש, בן אדם מנסה להצליח, מנסה להיות מאושר, מנסה ומנסה ולא יוצא. וחווה סוג של ייאוש. והשאלה היא, מה צריך לעשות האדם כאשר הוא מגיע לתחושה של ייאוש? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. בן אדם שמגיע למצב של ייאוש, צריך קודם כל שלב ראשון זה להירגע, שלב שני אם בא לו ללחץ זה גם בסדר, אבל עדיין רצוי שישאר רגוע, ומה שצריך לעשות זה פשוט לנסות לברר עם עצמו את האמת לגבי הנושא של הייאוש. בן אדם צריך לשאול את עצמו שאלה בסיסית, האם אני רוצה לצאת מהייאוש הזה? כן או לא? ונחדד, מי שילך עד הסוף וינסה לצאת מהייאוש שלו, יצליח להיות מאושר. אבל גם מי שיתייאש עד הסוף, גם הוא יהיה מאושר. מה זאת אומרת מי שיתייאש עד הסוף יהיה מאושר? התשובה פשוטה. האדם סובל בחיים רק משום שהוא לא התייאש לגמרי. כל הסבל של האדם בחיים נובע מכך שהוא לא התייאש. מה זאת אומרת? מה זה סבל? סבל פירושו שבן אדם רוצה להרגיש יותר טוב ואין לו. אבל מי רוצה להרגיש יותר טוב? רק מי שלא התייאש. זאת אומרת, בן אדם שהתייאש לגמרי מהחיים, שהתייאש מהכל, שחושב שאין שום טוב בעולם, שהכל גרוע, שהכל רע, בן אדם כזה שבייאוש טוטלי, באותו רגע שהוא בייאוש טוטלי, הוא מפסיק לרצות להרגיש טוב, כי אם הכל רע, אז ממילא לא שייך לרצות להרגיש טוב. זאת אומרת, שבן אדם שהוא חווה ייאוש מוחלט, הוא בעצם מתייאש מלרצות להרגיש טוב. כי אם אתה רוצה להרגיש טוב, אם אתה חושב אולי תיאורטית אני יכול להרגיש טוב, אז עוד לא התייאשת. זאת אומרת שאם בן אדם ילך על הייאוש עד הסוף, אבל עד הסוף, מעכשיו כל מה שקורה לך תגיד זה רע, אבל הכל, אבל רע באותו מידה גם כן. זאת אומרת שאם עכשיו מישהו נותן לך מכה על הראש או מכה על האוזן, זה טוב לך באותו מידה. זאת אומרת, זה רע לך באותו מידה. אם מישהו עכשיו נותן לך משהו טוב או מישהו מתעלל בך, זה טוב באותו מידה, רע לך באותו מידה. אם בן אדם באמת יתייאש לגמרי ויגיד הכל רע באותו מידה, הרצון שלו יתבטל, וכשהרצון שלו יתבטל במילא יהיה לו טוב. כי בן אדם שאומר רע לי ולכן אני אעשה איזה משהו, זה אומר שאתה עוד לא התייאשת. למה? כי אתה עדיין חושב, אם אני אעשה את זה ואת זה יהיה יותר טוב. עוד לא התייאשת לגמרי, אתה עדיין חושב שיש טוב ורע. ייאוש מוחלט שבן אדם מבין שאין טוב, החיים רעים והמוות רע, שניהם רעים באותו מידה. אם בן אדם באמת מבין כזה דבר, באותו רגע הוא הסתדר, הוא הפך להיות מאושר. למה? כי באותו רגע הרצון העצמי שלו התבטל, אבל בתנאי שייאוש יהיה מוחלט. עכשיו, ייאוש עד כדי כך מוחלט, עד כדי כך שהוא בכלל לא מחפש יותר להרגיש טוב, כי הוא התייאש מהטוב, הוא אומר אין דבר כזה טוב, הכל רע באותו מידה. עכשיו נלך על הצד ההפוך. אז מה בעצם אמרנו? אמרנו כזה דבר, אתה מיואש? טוב מאוד, עכשיו בוא נשאל מה לעשות. יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה אתה צריך לשאול את עצמך מה אני רוצה. האם אני רוצה להיות מיואש? כן או לא. החלטת שאתה רוצה להיות מיואש, שאין לך חשק לצאת מהייאוש, אין בעיה, תתייאש עד הסוף. וגם אז יהיה בסדר, אבל בתנאי שעד הסוף תתייאש, שתתייאש מלרצות להרגיש טוב, שמחלקך תגיד כאשר עבדנו, עבדנו. אין, לא יהיה לי לעולם טוב. תגיד כזה דבר, אבל באמת, תוותר על הרצון, עד כדי כך שתהיה כל כך מיואש, תגיד לעולם, לא משנה מה יקרה בעולם, אני לא ארגיש טוב. אם בן אדם יגיע לכזה מצב, הוא גם כן יהיה מאושר. עכשיו נלך על הצד השני. הצד השני אומר, אתה לא רוצה להיות מיואש, אין בעיה, אבל תעשה את הכל כדי לצאת מהייאוש שלך, הכל. תעלה לשמיים כדי לצאת מהייאוש שלך, ואם אתה לא מוצא את הדרך לעלות לשמיים, תתחיל לבנות את השולם, תתחיל לטפס לשמיים. ואם אין לך מושג איך לבנות סולם לשמיים, לך תחפש איך לבנות סולם לטפס לשמיים. הרעיון הוא שבן אדם שהוא מיואש והוא רוצה לצאת מהייאוש, הוא צריך לעשות הכל כדי לצאת מייאוש, הכל. מה צריך לעשות זה שאלה אחרת, אבל אם בן אדם מיואש ויש אפילו סיכוי הכי קטן שאם הוא יעשה משהו זה יוציא אותו מייאוש, והוא לא עושה את זה, זה סימן שהוא לא באמת רוצה לצאת מייאוש. יש הרבה אנשים שאומרים אני רע לי אני רוצה להיות מאושר, אז אומרים לו תעשה איזה משהו, אבל עזוב, אבל לי כוח, אבל זה קשה מידה, אבל יש לי עיסוקים אחרים, ומה עם האישה והילדים, ומה עם הבן והילדים, ומה עם העבודה, אז לא באמת רע לך. אם באמת היה רע לך, אם באמת היית רוצה להיות מאושר, לא מעניין לך שום דבר בעולם, אני רוצה להיות מאושר, שום דבר לא מעניין אותי, ואמא, בכל מחיר אני רוצה להיות מאושר. אבל אם יש מחיר לאושר שלך, אז אתה לא באמת רוצה להיות מאושר.
מה שאני בעצם בא להגיד זה שאם החלטת שאתה רוצה לצאת מהייאוש, עד הסוף תצא מהייאוש, עד הסוף פירושו בכל מחיר תביא את עצמך למצב שאתה נאבק עד טיפת דמך האחרונה. כל זמן שאתה יכול לעשות אפילו פעולה אחת קטנה כדי לצאת מהייאוש, תעשה אותה. ואם לא בא לך להילחם עד הסוף, גם זה בסדר גמור, אבל תלך לצד השני, לא בא לך לצאת מהייאוש, עד הסוף, תתייאש לגמרי, גם זה יהיה בסדר באותו מידה, רק אל תשקר. אל תזגזג, אל תגיד אני רוצה לצאת מהייאוש אבל אין לי כוח להתאמץ, ואל תגיד אני מיואש אבל תמשיך לרצות להרגיש טוב. לא, אם אתה מיואש תפסיק לרצות להרגיש טוב, עזוב, התייאשת, התייאשת, תוותר על האושר. לא, מה זאת אומרת, אני רוצה לצאת מהייאוש. אתה רוצה לצאת מהייאוש, אין בעיה, תהיה אמיתי עם עצמך, תעשה מאמץ לצאת מהייאוש, תחפש מה גורם לי להרגיש רע, מה גורם לי להרגיש טוב, מה אני באמת רוצה, מה אני לא רוצה, למה אני חי, מה התכלית של החיים, מה המשמעות של החיים, תחפש את כל הדברים האלה, אין בעיה. אתה אומר, לא, אין לי כוח לחפש, זה לא מעניין אותי לחפש, אין בעיה, אתה רוצה להתייאש? מצוין, אבל תתייאש עד הסוף. רק אל תשקר, אל תגיד, אני רוצה לצאת מהייאוש, אבל אני רוצה להיות מאושר, אבל, אין דבר כזה אבל. אם אתה באמת רוצה להיות מאושר ולצאת מהייאוש, אין דבר כזה אבל. האבל לא קיים. אתה לא יכול גם להגיד, אני מאוד רוצה להיות מאושר, אבל משהו. אין אבל. אין אבל בדברים האלה. אתה רוצה לצאת מהייאוש, זה בכל מחיר. ואם לא בא לך לצאת מהייאוש, גם זה בסדר גמור, אבל תתייאש עד הסוף. אל תזגזג, אל תגיד אני רוצה לצאת מהייאוש אבל אין לי כוח, כי הסבל נוצר מהבלגן שבן אדם משקר את עצמו, גם אומר אני רוצה להיות מאושר וגם הוא לא מוכן לעשות כל דבר בשביל האושר. אז תחליט, אתה רוצה את זה או את זה. והדבר המרכזי בחיים שבן אדם צריך לעשות כדי לצאת מהייאוש זה חיפוש האמת, והחיפוש האמת לגבי הרצון העצמי. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה באמת אני רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה, באמת, באמת אני רוצה את הכסף, באמת אני רוצה את הכבוד, באמת אני רוצה את התשומת לב שנותנים לי, באמת חשוב לי מה חושבים עליי. מה התכלית? למה אני חי? מה הסיבה? מה המשמעות? מה העניין? מה קורה כאן? ובן אדם צריך לשאול את עצמו, מה אני רוצה? כי אם אני לא יודע אפילו למה אני חי, אז איך אני יכול לדעת מה אני רוצה? מה הסיבה בכלל? בשביל מה להתאמץ כל כך הרבה? מה הסיבה? מה התכלית? מה המטרה? מאין באתי ולאן אני הולך? מה קורה? מה העניין? ובן אדם צריך לברר עם עצמו את הרצון העצמי של עצמו, למה אני רוצה, אומר שזה טוב וזה רע וכו' וכו', ושאלות כאלה ואחרות. והרעיון הוא שבן אדם צריך פשוט להיות אמיתי עם עצמו, האם אני רוצה לצאת מהייאוש שלי, כן או לא? כי אם כן, אני אעשה הכל כדי לצאת ממנו, ואם לא, אז אני אפסיק לבלבל את המוח ולהגיד שאני רוצה לצאת ממנו. אני פשוט יודע על האמת שאני לא רוצה, אני יודע על האמת שאני לא רוצה לצאת ממנו, ואני פשוט אתייאש עד הסוף. העיקר תנקוט עמדה. אתה רוצה להתייאש, תתייאש, אבל עד הסוף. אתה לא רוצה להתייאש, עד הסוף תנסה לצאת מהייאוש. העיקר תלך בדבר כלשהו עד הסוף. ואם תלך עד הסוף, בשני הצדדים תהיה מאושר באמת. העיקר שתלך עד הסוף. ובן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. העיקר זה תהיה אמיתי עם עצמך. מה באמת אני רוצה ומה אני עושה עם זה. ושיהיה לכולם המשך יום מאושר באמת.